אנחנו הולכים לקחת איך לבחון את המחשבה אני רוצה ולמה היא לא אמיתית. אז הדוגמה הייתה לפני רגע, אני רוצה בובה. במציאות אין לי בובה. בסדר? אז בואו נלך ככה. אני רוצה בובה, הרצון הזה נתמך על ידי משהו דמיוני, נכון? כלומר, אני רוצה בובה, כי אם אני אקבל בובה, אני אהיה יותר מאושרת. אם אני אקבל בובה, זה ייתן לי עוד איזה משהו שאני מדמיינת שאני צריכה, נכון? כלומר, אני רוצה בובה, נתמך באיזה עולם של דמיונות, שאולי באותו רגע אני לא מזהה, אני רוצה לחשוף אותו בתוכי. אז אני רוצה בובה, ואז תמשיכו, כי אני רוצה שיהיה לי יותר טוב אם תהיה לי את הבובה. עכשיו, אני רוצה בובה, כי זה יעשה לי יותר טוב. האם אני יכולה לדעת בוודאות שזאת האמת? שאם תהיה לי בובה, אני ארגיש יותר טוב. זה אני לא יכולה לדעת בוודאות, זה אני מדמיינת. הדמיון הזה הוא לא אמיתי. אוקיי? עכשיו, לא רק זה, אני רוצה בובה בשביל שזה יעשה לי, אני ארגיש יותר טוב, אני רוצה לבדוק האם הרצון הזה עכשיו גורם לי להרגיש יותר טוב או אני מרגיש רע. האם אני מרגיש שלם או אני מרגיש חוסר? מרגיש חוסר. אז אני בעצם רוצה בובה, נצמדת לרצון הזה בשביל להרגיש טוב, רק הרצון הזה גורם לי להרגיש רע עכשיו. בצורה הזאת אני יכול לעבוד עם הרצון. אבל אם אנחנו מדברים על רצון, אם רצון, גם אם רצון לאכול בריא יותר, זה נותן לנו רצון לממש אותו, להתקדם. אם אני בכלל לא אציב רצון, זה משהו שקורה. דוגמה, אני רוצה לאכול בריא. לא אותן, אתה מציע את זה כבר מסתבר. אני רוצה לאכול בריא, זה מצחיק אותי כשאני שומע את זה, כי אני לא מבין מה זה אומר. אני אגבל את זה למשהו. אחד אומר, בשבילי סטייק זה בריא. אחר אומר, בשבילי לאכול צנון זה בריא. מה זה אומר? כן? בגלל זה אני שאלתי, אם אתם רוצים לעבוד עם התזונה, מה הסיבה שאתם לא הולכים לעשות את הפעולה, ומה הרצון, מה הסיבה שאתם רוצים את זה? ברגע שיהיה לכם בירות מה הסיבה שאתם רוצים את זה, עכשיו יהיה אפשר לעבוד את זה, לחבר את זה. אם לא בהיר לכם מה הסיבה, אז יהיה הרבה יותר מאתגר. כן, אין לכם בירות. כן? אין בירות. לא קשור לאוכל בריא. סיבה לדבר הזה. אם אני עושה פעולה, פה אני אבין מה הסיבה שאני לוקח את הפעולה, והאם היא מתחברת לדבר שהוא הכי חשוב, שאני בעצם ירגיש ויחווה יותר חופש בחיי, יותר בהירות, יותר צלילות, יותר כלילות, יותר הרמוניה, שחרור מפחד, אז החיבור הזה שווה, גם עם אוכל. ואחד יכול להגיד לי לא משנה מה אני אוכל, אני יכול להמשיך לעשות עבודה, אין לי שום קונפליקט עם זה, אז זה בסדר, הוא לא צריך לעשות שום שינוי ולגן באוכל. עבודה היא איפה שיש קונפליקט. בהתחלה. כי הקונפליקט משאיר את התודעה על פני השטח, מוציא אותה החוצה. אי אפשר לצלול פנימה לתוך עצמך כשאתה עדיין בקונפליקט עם מה שאתה תופס בחוץ. אבל אם אני